Thank you.
Alba. Is that an invitation? Come on. Don Samoja. אז לכל שיר פה בעצם מבחינתי יש איזו היסטוריה קטנה. חוץ מהשיר הראשון שניגענו, שרק לפני שבועיים פה מכיר לי. היסטוריה ממש קטנה. קטנה, קטנה. אבל השיר הזה, העיבוד הזה ששמעתם, הכנתי אותו בעצם להרכב שאני מלמד בניו סקול, בבית ספר. ולפני שנגן לכם עוד שיר אחד בטריו, השיר הבא יהיה קצת יותר רגוע, כמו שראיתם חם פה. השיר הבא יהיה שיר לזכרו של עמית גולן. עמית גולן, למי שלא יודע, היה מורה של כל... כולם, נכון? של כולם, והוא נפטר בטרם עת בשנת 2010. על שמו נקראת המחלקה בשטריקר בקונסרבטוריום העירוני בתל אביב. הוא מאוד אהב את השיר הזה, וכל פעם שהייתי מנגן איתו היה מבקש לנגן את השיר הזה, והשיר הזה נקרא Moonlight in Vermont. ולצורך כך, נזמין את יואב אשת בגיטר, אשד בגיטר. Thank you.
תודה רבה. מול הייתים ורמונות בעיבוד למקצבים של ניו אורלינס. כמו שאתם רואים, אני לוקח אתכם לטיול מסביב לעולם. התחלנו בניו אורלינס, המשכנו בג'אז מודרני, עכשיו עוד פעם היה ניו אורלינס, אבל מודרני. עכשיו נזמין לבמה איש יקר ובן אדם מאוד מיוחד. הוא גם סקסופוניסט וגם זמר מדהים, ושמו הוא אבטה בריהון. בן אדם מיוחד מאוד שאני מנגן איתו המון שנים, 20 אול אנוף. אבל כשאנחנו מנגנים, מה שאנחנו עושים בדרך כלל, אני אסביר לכם איך זה עובד. הוא בא ואני אומר לו, תעשה מה שאתה רוצה ואני אצטרף, או ההפך. אז במקרה הזה זה יהיה ההפך, אני אעשה מה שאני רוצה והוא יצטרף. Thank you.
באת בריאון. באת בריאון. הקטע הבא היה של ג'ון קולטרן שנקרא Moment Noticed. Thank you.
תודה רבה. אז זה היה moment notice של ג'ון קולטרן. כמו שאתם רואים, החיים שלי הם מאוד פתוחים. עכשיו אנחנו נחזיר את אבטה, שיסביר לכם קצת על סולם אתיופי. אבטה בריאון! באתיופיה 83 שבטים מזה יש סולמות מודוס, ארבע מודוסים זה מיוחד, תזדה, באתי, באתי מייג'ר, באתי מיינר, אנצ'חויה זה דיביניסט, ותזדה מייג'ר ותזדה מיינר. למשל תזדה מיינר זה בזה עשיתי למשל שבכי ירושלים את אדוני הללי אלוהי ציון, שבכי ירושלים את אדוני הללי אלוהי ציון, כי צעק ברכי שעריים ואירח בנעיר בקרבי, בעירה בנעיר בקרבי, הללים הללים אלוהי ציון ציון. באתיופי שיר מדינאו סמודד מדינאו תזתה, מנדנאו סמודד מנדנאו תזתה, יקרו סלמו יתלו לתה. זה תזתה מיינר. באתי מיינר כמו בלוז, בי בלוז בלוז. Are bati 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 gandariyo, are bati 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 gandariyo, adrawe mimoka derarbe usitanyo דרבו ציתנו. זה תזתם כאילו באתי מיינר. באתי מייג'ר, עכשיו אנחנו ננגן D, D, F שר, G, A, C שר, D.
חברת בריהון. עכשיו נזמין לבמה, אם הוא הגיע, סנטרן מצוין בשם גיא מינטוס, הוא כאן? יש חושך, אני לא רואה. הוא פה, אז בוא. וגם נזמין לבמה, פרקשניסטית מצוינת, גילי בן צבי. אף אחד מהנראה לא שמע על המקום הזה לפני. אבל אני מקווה שמעכשיו הם ירצו. אז גיא מינטוס הנפלא הצטרף אלינו בקלידים, שהחליף את תום אורן המהמם לא פחות, כמו שאומרים. אולי בסוף נעשה לכם הפתעה קטנה. בינתיים ננגן קטע מאוד מאוד יפה של דיזי גילספי. כמו שאמרתי, לכל קטע יש איזו היסטוריה קטנה מאחוריו. הקטע הזה ספציפית, ניגנתי עם דיזי. ניגנתי עם דיזי, זה בג'ם, באילת, במלון. הוא בא, שיחקנו שח, הפסדתי אחרי 6 דקות בערך, כאילו, בכמה מהלכים, ואז הוא אמר, עזוב אותך, אתה לא יודע לשחק ממש טוב שח, אז בוא ננגן. וכך היה, ניגנתי את הקטע הזה שנקרא קונה אלמה. במקור הוא ניגן את זה ב4/4, אני עשיתי, לא בדיוק אני, אבל עשו עיבודים כבר ל6, ואני אהבתי את זה מאוד, אז החלטתי לעשות את זה ב6. תהנו, קונה אלמה. Thank you.
הקטע האחרון של הערב נזמין שוב את הבת, ואת גיא, ואת תום. נגן קטע שנקרא פוטפרינטס. נגן אותו במקצב.